המרצה הבא שלנו הוא פרופסור גבריאל דנציג. פרופסור דנציג עוסק רבות בפילוסופיה היוונית, בכתביהם של סוקרטס, אפלטון וקסנופון, על המעלות הטובות ועוד, ובקשר הישיר והעקיף בין החוכמה היהודית ובין ההגות היוונית העתיקה, וזה גם מתקשר לנושא ההרצאה שלו הערב, שהיא האגדה והסימפוזיון היווני. פרופסור דנציג, בבקשה. תודה רבה, איילת, ותודה לכולם, לכל המשתתפים והדוברים שקדמו. אני אדבר על הקשר בין הסדר שלנו לבין המשתה היווני, הסימפוזיון. זה נושא שנחקר רבות, ואני לא אחדש הרבה דברים, אבל אולי אני אוסיף איזה מימד ועניין פה ושם. מהם האפיונים העיקריים של הסדר שלנו? Well, יש בצות, יש מרור, יש הגדה ויש יין. התורה מזכיר את המצות, את המרור, גם את ההגדה במידה מסוימת, עם הפסוק והגדת לבינך. אבל מה עם היין? יין לא היה חלק מהקורבן פסח, והוא לא מוזכר בתנך בהקשר הזה. אנחנו מתבססים על פסוק מן התורה, שמונה כמה לשונות של גאולה, דווקא יהיה הרבה יותר מארבע, אבל אין שום אזכור של יין בפסוק הזה. מכיוון שאנחנו, הרבה מאיתנו, משתמשים לפעמים במיץ ענבים או בכוסות קטנות, אנחנו לא תמיד מכירים את המרכזיות של היין בסדר הזה. בעצם, הפסח הוא סוג של מסיבת שתייה. יש לנו שתי מסיבות כאלו באביב. יש לנו את פורים, שבו אנחנו שותים עד לא ידע, ובפסח אנחנו שותים לפחות ארבע כוסות של יין. במידה מסוימת, השתייה בפסח הוא עוד יותר חמור מבפורים, מכיוון שהוא מחויב. מספר הכוסות הוא חובה. היה המנהג בימים העתיקים לחייב את האורחים לשתות כמות מסוימת של יין, כדי להבטיח שכולם ישתכרו. במגילת אסתר יש דווקא יוצא מן הכלל, השתייה כדת, אינו נס. אבל לא ככה בפסח. היין הוא כל כך חשוב שהגמרא מתייחס אליו כתחליף במידה מסוימת לקורבן פסח, מכיוון שבתנך הזבח הוא הסימן של השמחה. ובהיעדר הזבח, היין הופך לגורם לשמחה. אז הסעודה של פורים מבוסס באופן כללי על סעודות בפרס שמוזכרות במגילת אסתר. היה בפרס מנהג של משלוח מנות. אבל מאיפה קיבלו חכמינו את הרעיון למסיבת שתייה בפסח? אם זה לא בא מן התנך, מאיפה זה בא? תשובה כמובן הוא יוון. בזמן של חז"ל, תרבות יוון שלט בארץ ישראל, השפה דובר כאן במשך אלף שנים, מנהגים יווניים התערבבו עם מנהגים מקומיים במשך כל האזור, כדי לייצר מנהגים הלניסטיים, וסדר פסח הוא אחד מהם. הרבה מן האלמנטים היווניים בהגדה הם ברורים. בנוסף לשתיית היין, אנחנו מסיבים ואנחנו משתמשים בקרפס, שזה שם יווני בשביל פירות. אנחנו אוכלים את האפיקומן. אנחנו לא יודעים בדיוק מה המילה אפיקומן מסמן, יכול להיות שהוא מסמן איזשהו אפיקומיון, איזשהו מסיבה נוספת אחרי המסיבה, או אולי זה מבוסס על המילה אפיקנאומי, להגיע. אבל אנחנו
ברור לנו שזה שם יווני. עכשיו, אני יכול לצרף את הזה? אוקיי, רק רגע. I just... One second, how do I do that exactly? Share screen. Okay. אתם רואים? זה בטח בקטן, לא? בקטן, אפשר רק להגדיל את ה-full screen presentation. כן, הבעיה אם אני אגדיל אז אני לא יכול לקרוא את ההרצאה שלי. גם ככה רואים, כולנו רואים. כן, רואים איכשהו? כן. אוקיי, יופי. So, כאן תמונה של משתה יווני, אתם רואים את ההסיבה על צד שמאל, אבל מה הם הצלחות המעופפות? אתה יכול להגדיל את זה בשבילנו, ואתה קורא את ההרצאה. אתה, פה למטה. בצד ימין למטה יש ארבע, אז הימנים, הכי ימנים מהם. לא, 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 לא זה. הכי ימני, פה, פה. בצד שמאל, שמאלה מהאחוזים האלה. אחרי זה, עוד אחד? לא יודע. אוקיי. אני... אנחנו רואים בסדר גמור. עכשיו סיבכת. אוקיי. טוב, אז מה זה הצלחות המעופפות? זה בעצם הכוסות שהם השתמשו בהן. בסוף הערב הם עושים איזושהי תחרות לזרוק את מה שנשאר מתחת בסוף הכוס, וזה מה שהם עושים בכמעט כל התמונות, כי זה קטע דרמטי. אבל בנוסף לדברים האלו, יש עוד דברים שמזכירים לנו את המשתה היווני. הרבה פעמים הם שרו שירים, ובמשתה של קסנופון, סוקרטיס עצמו פותח בשיר. ההגדה כמובן כולל לא רק את התהילים, אלא גם שירים נוספים. בנוסף לזה, זה מעניין אותי לראות שבמשתאות הרבה פעמים דיברו על מה שמתרחש בחדר, על הבידור, על האוכל, הם מדברים על האוכל ועל השתייה הרבה, וגם אפילו כאשר יש שיחות במשתה, הם מדברים גם על אופן השיחות ונושא השיחות, וכך גם בהגדה שלנו יש סדר, יש רשימה של סדר הדברים, קדש ורחץ. אנחנו מדברים גם על, על הסוגים מסוימים של אוכל, על המצה, על המרור, גם על הכרת הסדר. ואנחנו גם מדברים, לא רק מספרים את הסיפור של יציאת מצרים, אלא גם מדברים על החובה לספר את הסיפור של יציאת מצרים. בנוסף לבידור של רקדניות ומחוללות כאלו, חלילניות כאלו, יש גם שיחות במסווה של פירושים לטקסטים חשובים. שיחות אלו לפעמים, הרבה פעמים היו שיחות שבח, נאומי שבח. במשתה של קסנופון, כל אחד מדבר בעד התכונות שלו עצמו. ובמשתה של אפלטון, כולם מדברים בשבח האל ארוס. ההגדה שלנו מספר את הסיפור של יציאת מצרים, שזה חובה הלכתי, אבל כמעט הכל מנוסח כשבח לאלוהים, כולל הסיפור של יציאת מצרים, היציאה מחרן, סיפור הניסים, האמירת הלל וכולי. אבל במקום לבסס את זה על טקסט יווני, אנחנו מבססים את זה על על התנך, על הטקסט העברי. יש גם כמה עוד דברים קטנים יותר, או פחות ברורים, שהם דומים בכל זאת בין שני הדברים. המשנה אומר שאנחנו מתחילים מגנות ומסיימים בשבח. לאוזניים שלי זה נשמע כעיקרון רטורי, שאפשר לאמץ אותו בכל נאום של שבח.
בהספד למשל, אפשר לספר איך בן אדם התחיל ממצב פשוט והגיע להישגים גדולים. מצאתי בקווינטיליון איזשהו אזכור של הרעיון הזה, אבל לא מודגש בכלל. בנוסף, אני חושב שבהספד המפורסם של פריקליס לאתונה, הוא משבח יותר את הדור הנוכחי מאשר הדורות הקודמים. גם בחינוכו של קורש, של קסנופון, קורש מתחיל אפילו בגינוי האבות הפרסיות, ומעודד את החיילים שלו לעשות יותר טוב מהם. עוד טופוס שנראה לי שהוא מבוסס על על הרטוריקה היוונית והרומית, הוא הריבוי שבחים, האוקסיסיס ביוונית. אנחנו שומעים ביוון על נאומי שבח לדברים כמו דבורים, חלוקי אבן, מלח, ונאומים כאלו, למרות שהם לא שרדו, בטח הם ייחסו הרבה מעלות לדברים הפשוטים האלו. גם בנאומים שכן שרדו, למשל הנאום של אגתון במשתה של אפלטון, הוא מרבה את המעלות של אל האהבה. ריבוי כזה היה לפעמים רציני, לפעמים פחות רציני, ולפעמים גם עיבוב של השניים, שנקרא ביוונית ספודאיו גלויון. וזה דבר ששאול ליברמן טען, שהוא מאפיין גם את הספרות הרבנית. בהגדה שלנו, החכמים מתחרים להרבות את מספר הניסים שנעשו בים סוף, באופן ליצני למחצה. יוסי הגלילי טוען שהיו 50 מכות בים סוף, מכיוון שה10 מכות במצרים נקראו אצבע, ובים סוף היה יד. אז יד זה 5 אצבעות, אם כן 50 מכות, וממשיכים להתחרות בעניין הזה גם רבי אליעזר ורבי עקיבא, שמנסים להתעלות אחד על השני, כדי למצוא דרכים להגדיל את השבחים, והדבר הזה, הרעיון להתעלות אחד על השני, זה גם מזכיר את הניסיון של דוברים במשתה יווני. השיר דיינו שנכתב לפני המאה התשיעי, גם מרבה את ברכות השם על ידי כך שהוא מחלק את היציאה ל-15 מעשים, אבל בצורה יותר רציני לדעתי. אוקיי, זה חלק ראשון, יש לי עוד שתי חלקים של ההרצאה, אם יישאר לי זמן. שינויים. יש כמה שינויים חשובים, לדעתי אפילו הסדר שלנו הוא מעין אנטי משתה במידה מסוימת. משתה יווני כלל בדרך כלל רק גברים מבוגרים, וגם צעירים שמשכו את ליבם של המבוגרים. נשים מכובדות לא היו מגיעות לדברים כאלו, אלא רק השפחות אולי שהיו מופיעים כרקדניות וחלילניות, וכולי. ברומא לפעמים כן נשים מכובדות השתתפו, אבל לא תמיד זה השפיע על האווירה של המשתה. בניגוד למשתה היווני, הסדר שלנו הוא בשביל המשפחה. הילדים מגיעים, וזה לא כדי לעורר את התאווה המינית של המבוגרים. אוכל. ביוון היו אוכלים קודם כל. ראשון היו אוכלים, ורק אחר כך הם היו מגיעים לבידור ולשיחות. בסדר שלנו זה ממש הפוך. אוכל היה עניין שולי, לדעתי, במאה הרביעית, אבל יותר מאוחר, במשתאות המאוחרות, זה הפך להיות דבר מרכזי, ולעומת זה, כאשר אנחנו מדברים על לחם עוני בתחילת המשתה,
זה אמירה חזקה נגד כל ההתפארות באוכל. בקשר לבידור ושיחות, היה בידור, לפחות במשתאות העשירות, היה בידור של מוזיקאים, של רקדנים, אקרובטים, אפילו הצגות קצרות היו. סוקרטיס אמר שזה בושה לאנשים מכובדים להסתכל על בידור ולא לבדר את עצמם. ולכן הרבה פעמים הם עשו גם שיחות, אם היו אנשים ממש, ממש מספיק משכילים לכך. וגם בהגדה שלנו, הבידור הוא בעיקר הסוג הספרותית. לפעמים אנחנו עושים גם הצגות במשתה שלנו. אבל בעיקר זה שיחות. יש דגש על שאלות, שאולי זה גם משקף משהו מן המשתה האפלטוני. יש לנו, בדרך כלל היוונים דיברו באופן אקסטמפורני, ספונטני, אבל לנו יש נוסח קבוע. אבל לדעתי זה לא כל כך, זה הבדל לא כל כך גדול. פידרוס כנראה במשתה של אפלטון הכין את הנאום שלו, ואולי אריקסימקס גם כן, ויש לנו גם במשתה שלנו, כל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח שזה מזמין אותנו להוסיף באופן עצמאי. וגם השימוש של טקסטים עבריים, במקום יווניים, בזמן ששפה עברית לא היה שפה מדוברת, לדעתי זה גם אמירה חזקה נגד המשתה היווני. אוקיי, אמרתי לפני כן שאנחנו מחייבים את השתייה, אבל למה 4 כוסות? הגמרא כבר תהה על כך מכיוון שיש סכנה לעשות דברים בזוגות. ויש שיר ביווני, 2-3, 2-5, אבל אל תשתי 4. אני לא בטוח איך להסביר את 4 כוסות, זה לא ברור לגמרי שיש משמעות למספר, אבל אם יש, אולי זה נעשה כדי ללעוג על ה... דעות הקדומות של הלא יהודים, ולהבחין בין הסדר שלנו לבין משתה יווני. אם כן, הגמרא לא הבין את הנקודה. אוקיי, עכשיו אני כמעט סיימתי את הזמן שלי, אבל רציתי לשאול שאלה אחרונה, מדוע חזל אימץ את המשתה לחג פסח ולא לחג אחר? אם זה היה כל כך מקובל בעולם היווני והרומי לחגוג ככה, למה רק פסח? סוכות במידה מסוימת יותר מתאים, כי זה החג של שמחה בעיקר. אני חושב שיש כמה סיבות לבחירה במשתה בשביל פסח. קודם כל, הפסח עצמו הוא ארוחה. יש קבוצה מסוימת שצריך לאכול ביחד, יש ציווי לדבר על יציאת מצרים, אבל בנוסף לזה, לדעתי, היה איזשהו עניין של חירות, גם במשתה. במשתה של אפלטון, אגתון אומר, מבקש מהמשרתים שלו, להגיש את האוכל איך שבא להם. ואני חושב שזה מורה על הרגשת חופש במסיבה של שתיית יין. אנשים שותים ומרגישים חופשיים, ואפילו זה לא נוח
לחגוג יחד עם המשרתים שאינם חוגגים. לא רק שמה, אלא גם בסטיריקון, שזה לא בדיוק משתה, אבל בכל זאת זה חיבור מאוחר ברומא, שגם מדברים הרבה על החופש, אפילו מביאים חזיר צלי עם כובע שנקרא כובע פיליוס, שהוא הכובע של חירות. וגם בהמשך בערב הם מדברים על חירות המשרתים והעבדים. יכול להיות שזה גם השפיע על ההחלטה של חז"ל להשתמש במשתה בשביל החג החירות שלנו. המשתה היווני היה מאוד אליטיסטי. אתה לא יכול להזמין, אם אתה לא מוזמן, אתה לא יכול לבוא. יש פתגם מפורסם ביוונית, האגתוי הולכים מיוזמתם לסעודות של האגתוי. זאת אומרת, יש מצב שבן אדם יופיע בלי הזמנה, אבל רק אם זה ביל קלינטון. בן אדם רגיל לא יכול להופיע בלי הזמנה. וכשאנחנו מבקשים בהתחלה שכל דכפין ייתה ויכול, זה משהו בלי טעם במידה מסוימת, זה פוגם באווירה האקסקלוסיבית והיוקרתית של המשתה. אז בכל הדרכים האלו, אני חושב שחז"ל תכננו איך להשתמש במשתה, אבל לתת לו אופי אחר. ובסיכום, אני רק אקריא לכם את השיר שכתבתי על הנושא הזה, בסגנון של מה נשתנה, מה נשתנה הסדר הזה ממשתה יווני. שבמשתה יווני היו מזמינים חברים ועשירים, בסדר הזה כולם מוזמנים. שבמשתה יווני אין משתתפים נשים וילדים, בסדר הזה כולם משתתפים. במשתה יוונים היו משבחים רק את האלילים, בסדר הזה משבחים את האלוהים. שבמשתה יווני היו מתלוצצים בפירוש ספרות יוון, בסדר הזה כתבי הקודש מתפרשים. תודה.